הם חשבו שהכל זה אינטרס אישי. וזה, דעו לכם מוריי ורבותיי, דבר פלא. אנחנו יודעים שמשה רבנו היה הענב מכל האדם אשר על פני האדמה, ככה תורה מידע, נכון? אבל מה חשבו עליו המתנגדים שלו? שהוא ענב או שהוא גאוותן? אז תשמעו איזה רמז ששמעתי מהרב יניב. הוא אומר, מהי המילה שיש לה גימטריה הכי גבוהה בכל התורה כולה? איזה מילה יש לאחר בגימת הכי גבוהה? נסו לחשוב. מה? הכי גבוהה. איזה? מה? המילה מהגימת הכי גבוהה. טוב, בסדר, לא מבחן, אני רק... המילה הכי גבוהה היא המילה תסתרר. כמה זה בגימטריה? תסתרר? תסתרר. 1500. זה המילה עם הגימטריה הכי גבוהה שיש. ובא לומר שכשאומרים למשה רבנו, אתה מסתרר עלינו, כי תסתרר עלינו גם מסתרר, הם חשבו שהוא הכי מסתרר שבעולם. הם חשבו שהכל זה אינטרס שלו. ואם הוא הביא את עשר המכות כזו, כי הוא מוכשר. אבל זה לא השם. ולמשה, ריבונו שם, תציל אותנו מהמשה הזה. פלא, אה? פלא. שמה תאמרו, זה מסתיים באותה שעה, נקרא הים. כתוב שכשנקרא הים, כתוב, ויאמינו בהשם, ובמשה עבדו. למה? מה הם הבינו? עכשיו אנחנו מבינים שמשה, הוא לא עושה את זה מדעתו, אלא עושה את זה משליחות של השם. זה הכל מעשה השם. אבל זה לא, זה לא, זה לא, לא נשאר קבוע. הים נקרא בכף א' לחודש ניסן, ב-15, בתתוו לחודש אייר, שזה כמה זמן אחר כך? כמה זמן זה אחר כך? 3 שבועות אחר כך, נכון? בתתוו אייר, באים בני ישראל למשה, אומרים משה רבנו, מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים? חוזרים לסורם, להגיד למשה, למה הוצאת אותנו ממצרים? אומר להם משה, אני הוצאת אותך ממצרים. אני? ערב וראיתם, כי השם הוציא אתכם ממצרים. זה לא אני. הם אומרים, זה אתה. הוא אומר, זה לא אני. אני אעשה ואנחנו מה? מי אני? ואני כל מה פתאום? אני שליח, השם שלח אותי. השם שלח אותי, מוליך לימין משה, זרוע תפארתו. מה שאתם רואים בעיניים שלכם, זה הכל מעשה השם. אני רק שליח שלו. אני לא כלום, אני יכול לקרוא הים, אני יכול להביא עידן ספודה, כי אני לא יכול. זהו הכל. ערב וידעתם, כי השם הוציא אתכם ממצרים. טוב, תגידו מילא, בערב מגיע הסלב, בבוקר מגיע המן, נרגעו, הכל בסדר, השתכנעו, אולי לרגע, אבל מגיע ערב ראש חודש סיוון, סוף חודש אייר, מה הם שואלים את, את משה? שואלים את השם? היש השם בקרבנו עם עין? האם השם מוליך אותנו, או שזה משה אינטרס אישי שלו? תגיד, למה אני מעריך בתיאור מה שקרה ביציאת מצרים? כי גם בדורנו זה כך. גם בדורנו. אתה רואה דבר שקורה. יהודים עולים לארץ. כבר 100 שנה יהודים עולים לארץ. עולים מצרפת, עולים מארצות הברית, מאנגליה. מי מעלה אותם לארץ? תלך לעולה, תגיד לו, מי העלה אותך לארץ? ומה זאת אומרת? אני הרסתי את החפצים. אני עליתי על המטוס, עליתי את החפצים שלחתי בקונטיינר באונייה.
הסוכנות סדרה לי דירה, והנה אני פה. אז מי העלה אותו לארץ? יכולה הוא. אבל באמת, באמת אנחנו מתבוננים, אתה אומר, מאיפה זה בא? אני אספר לכם סיפור. מעשה. הייתי יד קטן. פעם אני זוכר, הייתי בבית של האבא, עליו השלום, נהיה קצר. נהיה קצר. אז אני רואה, יש חשמל, אני אומר לו, אבא, אבא, תחליף, אבא צריך להחליף מנורה. הוא אומר לי, לא. אמרתי, למה לא? פעם ראיתי שנכבה חשמל, אם החליף מנורה, ונהיה חשמל. אמר לי, לא, לא זה החליף מנורה. אמרתי לו, למה לא? אמרתי, תראה, אם מנורה אחת נכבית, זאת אומרת, יש... המנורה נשרפה. אבל אם אתה רואה שבכל הבית, כל החשמלים נכבו, ומנורה נשרפה, או זה משהו אחר. אבל אם כל המנורות לא דולקות, כנראה שיש קצר. בלוח הראשי, לקח אותי, הראה לי מה זה הלוח הראשי. הוא אומר, אתה רואה פה, אף אחד לא רואה, אבל אם פה החוט נשרף, כל הבית חשוך. אומר, אם יש לך מנורה אחת שרופה, תחפש לפתרון במנורה. אם גם כל המנורות לא עובדות, וכל המקרר, והמקרר לא עובד, והכל לא עובד, תחפש את, את הנתיך הראשי. אם יהודי אחד עולה, אתה אומר, למה הוא עולה? היה מהומות בצרפת, אז יהודים בצרפת עולים. אבל גם יהודים מאנגליה עולים, היה גם מהומות באנגליה. יהודים מאוקראינה עולים, שם הכלכלה יקרה. יהודים מארצות הברית עולים, שם הכלכלה יקרה. כאן זולה, פה יקרה. אם אתה רואה, 100 שנים יהודים עולים לארץ. מ-102 מדינות. אל תחפש את המנורה. תחפש את הנתיך הראשי. ומה זה הנתיך הראשי? ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך. ושב יקיבצך מכל העמים. אם יהיה נתרחה בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך ומשם יקחיך. בני ישראל באותו דור לא ראו את הנתיך הראשי. רואים את משה? אומרים, אתה משה מוציא אותנו. הם לא רואים, לא התבוננו להסתכל מי עומד מאחרי. יש פסוק אומר שבסוף ה-40 שנה, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. זה היום של סוף ה-40 שנה. ראש חודש שבט זה היום שבו משה רבנו מתחיל לדבר עם עם ישראל. מראש חודש שבט עד זין אדר. ומה אומר להם? עכשיו נפקחות לכם העיניים לראות. 40 שנה העיניים שלכם היו, השם ירחם, מכוסות. לא פתחתם אותם. ולכן 40 שנה הייתם תקועים במדבר. למה? כי לא פקחתם את העיניים. עכשיו שאתם פוקחים את העיניים, עכשיו אתם תזכו להיכנס לארץ ישראל. עכשיו תזכו להיכנס לארץ ישראל. למה? כי פקחתם את העיניים. ראיתי הרבי מחב"ד, עליו השלום, כותב, יש יהודי שואל, מה אני צריך לעשות כדי לזרז את הגאולה? מה אני צריך לעשות? אז הוא אומר, הדבר היחידי שחסר, זה שיהודי יפקח את העיניים שלו ויגיד, הנה, הנה, משיח בא. ככה הוא כותב, זה מה שחסר. כמו ביציאת מצרים, עד שהם לא אמרו, זה לי ואנווהו, עד שלא נפקחו להם העיניים והאוזניים והלב, לא זכו להיכנס לארץ ישראל גם בדור הזה. עד שלא תגיד תודה לך, השם יתברך, אני מבין. זה שיש אחוזת אתרוג, זה מהשם יתברך. יש כבישים פה, נכון, תודה רבה לשר התחבורה. אבל זה מהשם יתברך, זה מה שהבטיח ישעיהו, סולו סולו פנו דרך. יש שבונים פה יישובים, בנו ממך חורבות עולם.
מוסדות דור ודור תקומם. ובני ערים וישבו בהם, עוד אבנך ונבנית. זה נבואת השם. שיודיל על הארץ, זה יד השם. שיורד פה גשם, זה יד השם. שערסת פריה בעין טובה, זה יד השם. שם מסרים לצח את אויביו, זה יד השם. שאויביו קורסים, והיו להם שישה שעושה איך, זה יד השם. אנחנו זוכרים לראות את זה בחוש. אבל תפתח את העיניים ותגיד, זה השם, זה השם. לא לחזור על הטעות שהייתה לבני ישראל ביציאת מצרים. שכל אחד אומר, זה משה, זה הרצל, להבדיל, זה בגין, זה ביבי, זה פה, זה שם. זה השם. כשיהודי פוקח את העיניים להבין שזה הכל מעשה השם, אז זה גאולה שלמה. אז נכון, כתוב יש מחלוקת בית שמאי ובית הלל, מתי זה ראש השנה לילנות? כולם מכירים. בית שמאי אומרים, ראש חודש שבט, א' שבט, יש אומרים, בית הלל אומרים, ט"ו בשבט. מה ההבדל? אם ירדו רוב גשמי שנה, שזה ראש חודש שבט, או שעולה שרף באילנות, זה ט"ו בשבט. אמרתי פעם אומרים, עולה שרף באילן, מי רואה את זה? זה פנימי. אז זה אתה עושה חג. חג אתה עושה כשהלבנה במילואה. אבל זה החידוש. שאנחנו בחודש שבט מתבוננים בתהליכים הפנימיים. תסתכל בחוץ, לא תראה שום דבר. ראש חודש שבט. לך ראש חודש שבט, גם אתה ראש חודש, לא תראה כלום, שום דבר. הכל זה פנימי. אבל הפנימי הזה, הוא בסוף מחולל את כל התהליכים החיצוניים. אומר על זה רבי אלעזר הזכרי, בעל ספר חרדים. הוא אומר כתוב, והיה אם שמוע תשמעו, אל מצוותי ישר אנוכי מצווה אתכם. מה זה והיה אם שמוע תשמעו? החכמים אמרו, אם שמוע בישן, תשמע בחדש. הוא מסביר. זאת אומרת, תדע, משהו פלא, פלא. הוא אומר, אני אתן לכם הקדמה קצת להבין מה הוא אומר. אבל זה הזכרי, זה כולם מכירים מהשיר ידיד נפש. אז הוא הקדמה קטנה. דיברנו מקודם על עלייה, יהודים עולים. אנחנו בתפילה אומרים, תקע בשופר גדול לחירותנו, נכון? ושם נס לקבץ גלויותינו. אז אחד הניסים שקורה בדור האחרון, שעם ישראל השתחרר משעבוד מלכויות. נכון? חירותנו. היינו משועבדים. כל מקום, יהודים באירופה, יהודים במדינות ערב, וכל מקום, יהודים ברוסיה, יהודים משועבדים. לפעמים משועבדים קשה, לפעמים משועבדים קל. אני זוכר עוד שיהיו יהודים בסוריה משועבדים. היו. והשתחררנו, ולא רק השתחררנו, אנחנו שם נס לקבץ גלויותינו. אז פעם הייתי עם קבוצה של יהודים בברזיל, שאלתי אותם, תגידו לי, 100 שנה יהודים עולים לארץ, שמעתם את התקיעת שופר? 100 שנה יהודים משתחררים משעבוד מלכויות, שמעתם את התקיעת שופר? אמרו לי, בטח, מה השאלה? אני לא יודע, אני אשים פה טייפ, לא אשמע. אמרו לי, כבוד הרב, זה התקיעת השופר הגדול, לא שופר שאתה שומע אותו באוזניים. זה שופר שאתה שומע אותו בלב. ואם אתה שומע באוזניים את השופר הגדול 100 שנה, האוזניים שלך היו כואבות. זה נשמע את מה שהם אמרו לי, זה אומר רבי זר הזכרי. והיה אם שמוע תשמעו אם אדם בא ושומע דברי תורה באוזן בשר, פותח לו הקדוש ברוך הוא את אוזן הלב לשמוע כרוז מלכו של עולם. בכל יום יוצאת בת קול ומהר חורב ואומרת אוי לבנים מעלבונה של תורה,
אומר, מי זה שומע את הבת קול הזאתי? מי שומע את הבת קול הזאתי? מי שמטה את אוזנו לשמוע דברי תורה, פותח לו השם את אוזן הלב, לשמוע קרוז מלכו של עולם. מי זוכה לשמוע את התקיעת שופר הגדול? מי שומע את השופר הגדול? אם אתה זוכה והם שמוע, תשמע. כך אומר רבי אלעזר הזכרי. אנחנו בשובבים עכשיו, נכון? יש, הגמרא אומרת, יש בת קול שאומרת, שובו בנים שובבים. מי שומע את הבת קול הזאת? מי שמתאמץ, בתקופת השובבים, נכון? מי שמתאמץ, עושה תענית דיבור, עושה תענית, מתחזק בשמירת הקדושה, בשמירת העיניים. איך אמר לי מישהו? יש כאלה שלא עלינו נופלים בזה. כל מיני רשתות. מי שצריך תיקון, זה הזמן, שובבים. זה הזמן. זה הזמן להתחזק בקדושה, לצאת מטומאת מצרים. כמעשרת מצרים אשר יצאתם, ששבתי שם, לא תעשו. איך יוצאים מזה? מתי יוצאים מזה? בתקופה שאתה קורא על יציאת מצרים בתורה, אל תקרא מה הם יעשו, מתי הם יצאו. תחשוב מתי אתה יוצא. איך אני יוצא מתואבות מצרים? נכון, זה לא אותו דבר. זה... שם היה ממתת שער התאומה, פה יש שיריים שבשיריים. אבל זה הזמן לצאת. זה הזמן לצאת. מתי אדם מתקן את הדיבור שלו? שיהיה דיבור יפה ודיבור טהור ולא פרה כמו פרעו. מתי הוא פסח, מדבר יפה, שיחת תלמידי חכמים? מתי הוא זוכה? בתקופת השובבים, תיקון הדיבור, זה עושים תניע דיבור, לתקן את הדיבור. אנחנו בתקופה הזאת מנסים לתקן את הקלקול שהיה אז, אומר הארי הקדוש, הדור שלנו זה דור של יציאת מצרים, זה גלגול דור המדבר. ומכיוון שהם, במה שהם קלקלו, אנחנו צריכים לתקן. ואם הם קלקלו שהם לא פתחו את העיניים ולא פתחו את הלב, ולא פתחו את האוזניים. אנחנו צריכים לתקן, לפתוח את העיניים ואת הלב ואת האוזניים. להתבונן ולראות בכל מקום שאתם הולכים את יד השם. אני אומר לכם, מוריי ורבותיי, אחרי שקראתי את הדברים האלה, אני מסתובב בארץ, אני כל יום מתלהב. מתלהב. אני עובר ליד חריש, רואה בנו שכונה חדשה, אני אומר, וואו, איזה נס, הנה. אמרתי, תפסתי שם את ראש המועצה, אמרתי לו, על כל בית פה כתוב השם ימלוך לעולם ועד. אמר לי, יפה, לא ראיתי כתוב. אתה לא ראה כתוב, הנה, אתה ראה כתוב. תפתח את העיניים, אני אומר לו. אמר לי, אני לא רואה, תסביר לי, הסברתי לו. אמר לי, וואו, אתה צודק, באמת כתוב. על כל כביש כתוב. על כל בית כנסת כתוב, על כל ישיבה כתוב. אני רוצה לומר לכם משהו פה, אתם פה, שגרים ביישוב הזה. דבר קטן. אני לפעמים שואל אנשים, כולם רואים את הפלא שלנו, שאנחנו חיים בתוכו. הפלא שלה, של עם ישראל, איך ב-70 שנים האחרונות קפץ, הכלכלה של ישראל קפצה כל כך חזק. לפני 3 שנים עקפנו את צרפת, לפני 2 עקפנו את אנגליה, לפני 1 עקפנו את יפן. הכלכלה הישראלית כל פעם קופצת, עולה, מנצחת את כולם. אבל לא רק זה, גם ירושלים, כל כמה חודשים עוד מדינה מעבירה את השגרירות, וראו גויים צדקך, למען ציון לא יחשה, וישועתה כלפי טבעו. אבל יש גם כן מהפכה רוחנית. אני יודע שהזקנים שיושבים פה, יכולים לזכור, לפני 50 שנה. לפני 50 שנה. לפני 6 ימים. כמה ישיבות היו בכל הארץ? כמה ישיבות תיכוניות היו בכל הארץ? יש פה מי שיכול לזכור? לפני 6 ימים, כמה ישיבות תיכוניות היו בכל הארץ? מישהו יכול להגיד לי שכמה? זה 6-7. בכל עיר אחת. לא מהיום. אז,
אז היה... אחד בנחלים, אחד בכפר הרועה. נחלים, כפר הרועה. קריית נוער. איפה למדת? נתיב מאיר. ארבע? נעשה עוד אחד, חמש שכחנו, בסדר? כמה אולפנות היו? שתיים, שלוש. בערן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כמה ישיבות היו? גבוהות? וישיבות הסדר? חמש. איפה חמש? אחד מרכז, נו ו? קרם ביבנה. כפר, לא, זה ישיבה תיכונית, ישיבה גבוהה. ישיבות גבוהות. קשה לכם למצוא, אה? חברון זה ישיבה חרדית, נגיד, בסדר? כמה ספרנו ככה הכל? תכניס אותם. 10? 15? לפני 50 שנה. לפני 50 שנה, כן? היו במדינה 2.2 מיליון תושבים. היום עברו 50 שנה, אנחנו פי 3. 6.6. אז אם היו 10-15 ישיבות, כמה צריכות להיות היום? כפול 3, 40-45, משהו כזה. כמה יש? יש 120 ישיבות תיכוניות, 120 אולפנות, בערך 100 ישיבות גבוהות וישיבות הסדר. ומכינות. שלא לדבר על מדרשות ועל גרעינים תורניים. איך זה קרה? אמרתם, היה צריך להיות 40-45, איך נהיה פתאום 450? איך זה יכול להיות? איך זה קפץ במקום פי... האמת היא, זה לא רק המספרים. אני למדתי במרכז, בשיעור הרפואי היו 28 בחורים. הם יש בכל שיעור 100 בחורים. לא רק מספר הישיבות, וגם בתוך הישיבות המספרים גדולים. אני אומר, איך זה קורה? היו יהודים שמסרו נפש, כמו הרב דרוקמן, שמסרו נפש. מסרו נפש והסתובבו ממקום למקום, מעיר לעיר, מבית לבית, על פתחי נדיבים. דפקו על הדלתות של הממשלה, דיברו עם השר ההוא ועם השר ההוא, והקימו עולה של תורה. יש אתם רואים היום שיש פריחה כל כך ענקית בעולם התורה, זה נבואה. ומה לשם את לבבך ואת לבב זריך? זה נבואה של הקדוש ברוך הוא. מזרקתי לכם מהם תאורים, מותרתם. ואני זאת בריתי אותה אמר השם, רוחי אשר אליך, ודברי אשר שמתי מפיך, להם ושנו מפיך, ומפי זרעך, זה... זה הבטחה של הקדוש ברוך הוא. אבל בפועל איך זה קורה? הקדוש ברוך הוא יש לו שליחים נאמנים. והשליחים הנאמנים שלו, הם עושים את המלאכה. ואתם שזכיתם לגור פה, כל אחד מכם, צריך לעשות אותו דבר. אני פונה פה בעיקר לתלמידים. שמעתם? יש אתם מה סתם לתלמידים פה אתם חושבים? כל אחד מכם צריך להיות מלא עוצמה אחרי השם ילכו כאריה ישאג. כי הוא ישאג ויחרדו בנים מים. כמו אריות. אחרי השם ילכו, איך? לא שומע. עוד פעם? עוד פעם? ככה היות שואגים. אחרי השם ילכו? אחרי השם ילכו? אחרי השם ילכו? נו, עכשיו כמו אריה באמת. אחרי השם ילכו? עוד פעם? אחרי השם ילכו, זהו, ככה, ככה. הפכת אותנו לעריות. לא הפכתי, גיליתי. נולדו עריות. נולדו עריות. רק, אני אומר לכם, תראו, בחוש. יש לכם פה דוגמה. איך יהודי מסר נפש?
איך זה מיודי מסר נפש? ולא סייתי נשמעיה, אין ספק. פיתחו לי פתח כפתחו של מאחת, הפתח להם פתח כפתחו של אולם. וזיקה אותו הקדוש ברוך הוא, עוד ועוד תלמידים, פה ובכל מקום. ועוד אחרים הלכו איתו ומסרו נפש. כי יש סייתא דשמיא. זה כמו שאמרתי לכם, זה כמו יש לכם מנורות ויש את המנורה הראשית, נכון? זיקת הנפש ברוך הוא עשה לנו יום כזה שנוכל לתת לנו משל, יש לנו משל. הנה המשל, תזכרו את המשל עם הפסקת חשמל. אז הוא עשה, אחרים עשו, ולא נגמר. גם עכשיו זה ממשיך. כל מי מאיתנו שילך ויקרא בשם השם, יראה סייעתא דשמיא. כי לא נגמר המלאכה. עוד יהודים צריכים לעלות מחוץ לארץ. עוד חצי מעם ישראל בחוץ לארץ. עוד חצי מעם ישראל עוד לא מכיר מה זה בית מדרש. עוד חצי מארץ עוד לא מיושבת ביהודים. אז ברוך השם, כל שנה עוזבים את הארץ 20-30 אלף ערבים. לא טוב להם פה, לא יודע למה. הפסוק אומר, מעט מעט הגרשנו מפניך. אז זה בין 20-30 אלף כל שנה, זה המעט מעט של הקדוש ברוך הוא. אחר, רבולה שלום, אפשר קצת לזרז. ברוך השם, וכל שנה עולים מספר כזה של יהודים לארץ. וכל שנה יש עוד יישובים שנבנים, עוד גבעות, עוד זה, לא משנה איך תקרא לזה. יישוב הארץ, ברוך השם. אני זוכר, כמו יש פה עוד אנשים זוכרים, שבכל יהודה ושומרון גרו 1,000 אנשים. וגם זה היה הרבה. אחר כך היה 10,000. אוי, איזה יופי. פתאום נהיה 20, 50, 100,000. 200,000, 830,000, בינתיים, כן ירבו בעזר השם, כולל עוטף ירושלים. ארחיבי מכמה הולך. התהליך לא נגמר, לא הפיזי ולא הרוחני. ממשיך, הוא הולך כל הזמן קדימה, ומי שצריך לחולל אותו, ולהיות שליח יד השם, כמו משה רבנו בשעתו, זה כל אחד ואחד פה. אשריכם, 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 אשריכם ישראל, שאתם זוכים להיות כאן, במקום הזה, להיות ביישוב הזה, לזכות ללמוד תורה במקום הזה, לזכות לפרוח במקום הזה, לצמוח במקום הזה, יהיה רצון להתקיים בנו את צמח דוד עבדך, מהרה. מהרה תצמיח, שהמעט מעט יהיה מהר. שהקדוש ברוך הוא יזכנו, שהמהרה תצמיח, שנזכה באמת, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לצמוח, גם ברוחניות, גם בגשמיות, וגם כל מחשבות אויבינו ושונאינו, שהקדוש ברוך הוא יפר עצתם ויקלקל מחשבתם, יקיים בהם חרבם, תבוא בליבם וקשתם תשברנה. אנחנו צריכים גם לזכור שהמפתח לכל הדבר הזה זה פתיחת הלב, פתיחת האוזניים, פתיחת העיניים, לפתוח את האוזניים בשביל דברי תורה, לפתוח את הלב, לפתוח את העיניים, ולזכות לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. כבוד הרב, אני רוצה להודות לרב, ברשותכם עוד כמה דקות, הרב יברך את כמה אנשים שזקוקים לרפואה שלמה, איזה כמה מילים שיברך אותה, את אלה שצריכים לרפואה שלמה. רק להזכיר שאנחנו נמצאים היום בהילולה של הרב כדורי, זכותו יגן עלינו אמן, הרב יצחק כדורי. השבוע זה היה גם של בבא סאלי, זה שבוע שהוא שבוע קדוש מבחינת התאריכים. הערב הזה, הילולה נשמתה של בת היישוב יפה בת חנה למשפחת שלום, שגם זה השבוע שלה, פקידת שנתה. והרב, אני רוצה שאתה תברך את אלה שזכורים לרפואה שלמה, אבל בעזרת השם יתברך, אנחנו מחכים לקבל תשובה סופית מהרב ישוע שפירה, נעשה אותי תיש,
עכשיו התחממנו, אבל בלי ערק ובלי ויסקי. אני רוצה בעזרת השם בטיש הבא שלנו עם הרב שפירא, זה יהיה עם טיש ועם הרבה שירים, ומי שמכיר את הרב יהושע שפירא, ראש הישיבה ברמת גן, זה אווירה מיוחדת. אז שימו לב לפרסומות, תצאו לפרסומות, ובעזרת השם תבואו. עוד אחד, עוד משהו קטן, אם ירצה השם רבי אברהם הכהן יבוא איתי השבוע לרב יצחק, לרב הראשי לישראל. אני מניח שבעזרת השם בחודש הזה גם תראו פרסום, שבת עם הרב יצחק יוסף. הרב נראה, אתה אצלי שבת. הרב שמואל, גם אתה אצלי שבת. הרב, תן לנו ברכה, בבקשה. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון נביא שלמה, ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. ובכללם, גואל בן מרים, פנינה אורה בת שלביה, תחייה בת אלנה פרץ, נאל בן בלע, חן יקדם בן חווה, רון בן ציפורה, אלנה רפן עליהם. אבא עליו השלום היה אומר לאנשים לפעמים, כל אחד יחשוב מה הוא צריך. יחשוב, תחשבו בדעתכם, כל אחד איזה דבר הוא רוצה ברכה. ככה היה אומר. אחרי שאנשים היו חושבים, היה מבקש, הוא אומר, ריבונו של עולם, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה. אז אני לא הרב אליהו, אבל אני הבן שלו, אולי זה עובר בגנים קצת, לא יודע. יהי רצון שבאמת הברכה של הרב, כל כך אהב את המקום הזה, כל כך אהב את היישוב הזה, כל כך היה אוהב את הרב דרוקמן. יהי רצון שהברכה של הרב אליהו תרדוף אחריכם. אמן. יתקיים בכם ובאו עליך כל הברכות האלה, איך? וישגוך, מה זה ישגוך? אפילו אם אתה בורח, יתפסו אותך. יהי רצון שהיה... יהי רצון שיתקיים בכם ובאו עליך כל הברכות האלה. וישגוך. נו, ו? ישגוך. ברוכים תהיו.